אוקיי, צהריים טובים, גבירותיי ורבותיי. קודם כל, תודה שבחרתם להישאר ולשמוע את החבר'ה שיושבים כאן. לי קוראים זאב גרוס, היום אני יועץ עצמאי, בזמנו הייתי מנהל האגף לניהול משאבי תשתית, היום זה נקרא האגף לשימור אנרגיה במשרד התשתיות, היום משרד האנרגיה והמים. אני אתחיל, בוא נגיד, המסורת אומרת שבדרך כלל הרצאה מתחילים במילתא דבדיחותא, איזשהו דבר הומוריסטי, אז אני מבקש להזכיר לכם את המערכון של שייקה אופיר, של המורה הערבי לאנגלית. והוא מספר לכיתה שלו על המחזה אמלט, ואז הוא מספר על כך שאמלט נכנס למונולוג, ואז הוא אומר, מונולוג is when one person talks to himself, a dialogue is when two people talk to themselves. אז מה שאני מקווה שאנחנו לא נעסוק פה בדיאלוג רביעייה וחמישייה, אני משוכנע, בגלל שאנשים שיושבים כאן ואני מכיר אותם, אז בהחלט יש להם מה להגיד. אז אנחנו מדברים בעיקרון על חשיבה מחוץ לקופסה, שאם אנחנו חשבנו בכל מיני דרכים בכל הקשור להתייעלות אנרגטית, אז אולי כדאי לחשוב קצת אחרת. אני אתחיל בתרומה קטנה, אני חושב, לדבר הזה, ואז אני ארשה לכל אחד מהיושבים כאן להביא לכם את האמירה שלהם שהיא מחוץ לקופסה, או בוא נגיד הרחבת הקופסה או הזזת הקופסה. בכל מקרה, אנחנו לא רוצים להיות במקום שהיינו עד עכשיו. אז אני אתחיל בכך שאני קובע מפורשות שההצלחה של ההתייעלות האנרגטית בתקופה או בעתיד, זה לא על ידי כך שאנחנו נצליח לרתום את העולם הטכנולוגי להתייעלות אנרגטית, אלא שאנחנו נרתום את עולם הנדלן להתייעלות אנרגטית, והדבר הזה נובע מכך שבמידה ואנחנו באמת רוצים שתהיה יעילות אנרגטית במבנים, אם אנחנו רוצים לראות אנרגיה מתחדשת ברמה של distributed generation ברמה כזו או אחרת, ואם אנחנו באמת רוצים לראות בנייה ירוקה ו-smart cities, אנחנו צריכים לגרום לכך שהחסם הזה של בין המשקיע במבנה לבין הנהנה מהתפעול היעיל והטוב של המבנה, שהחסם הזה יישבר. והדרך לעשות את זה, זה לגרום לכך שמי שבונה את המבנה יהנה באיזשהו מקום גם הוא for life מהנכס שהוא בנה, פיתח וכו'. אז אני לא אכנס יותר מדי להסברים. יש פה פאנל של אנשים שיודעים להגיד את שלהם הרבה יותר טוב ממה שאני יודע להגיד את שלי. אני אתחיל קודם כל לפי המחויית יותר. אז זה פשוט מאוד קל מאוד לבחור. ואז אני אבקש קודם כל מדוקטור עופר אלון לקום ולשאת דברים. בבקשה. זאב יקרי, אחרי ששחקת לי 3:15 עד 1:30 אתמול, בשיחות מדהימות, לא על דברים יפים, אלא על התייעלות אנרגטית, אני אנסה ב10 דקות לסכם שיחה של 4 שעות אתמול. אז לכבוד הוא לי, שלום לכולם. אני מייצג כאן את חברת אנסקו. לכבוד הוא לי להיות חלק בתוך התהליך ולהחזיר עטרה ליושנה. אנחנו חלק מקבוצת לדיקו, כאשר עוד נשתמע בהמשך. לא באתי לעשות פרומושן לפעילות. מה שלמעשה החתך של ה10 דקות שיש לי כאן כרגע, אני אנסה לתת את האני מאמין. אני מאמין שאי אפשר לבצע פעילות של התייעלות אנרגטית לאור ניסיוני והבורות שהצלחתי להיכנס אליהם ואו להימנע מלהיכנס אליהם,
יכולים להיות תהליכים מאוד מאוד מוכווני מטרה ומצליחים, אם ובמידה והתקיימו מספר תנאים. כאשר בראש ובראשונה אני צריך להכיר את הלקוח לאורך כל תקופת העסקה. תקופת העסקה היא פונקציה שאנחנו סוגרים אותה פר תהליך, ולכן אני חייב להעמיד מול הדבר הזה תקציב אישי, תקציב פנימי, בכדי ליישם את זה גם אם זה לא בהכרח החלק הכלכלי של העסקה. ואני אבהיר, זאב, השיחה שלנו בערך שעתיים התקיימה, מה זה אמור להבדיל בין תהליך כלכלי לבין תהליך של ביצוע, שבסופו של דבר אנחנו גוף עסקי ורוצים להרוויח. אז התהליך הכלכלי צריך שיתחיל מה קיים, מה אנחנו הולכים לשפר. יבוא עופר ידידי ויגיד, רגע, אני משפר בדרך ניהולית וזה בסדר, ואני מייצג את הצד אולי היותר ברזלי, אולי יותר אלקטרומכני, זה נכון, אבל עדיין יש לנו מוטיב אחד משותף. מוטיב המשותף הוא שכולנו רוצים להגיע למעשה לאיזושהי דינמיקה. דינמיקה שאני יכול להוביל את הלקוח לפתרון, ומנגד אני יכול להבין שהפתרון הזה עובד בשבילי ובשבילו באותה מידה. ומה הכוונה? מצד אחד אני צריך את ה-IP, אני צריך להבין לא רק מה האנרגיה הסגולית, על פי סקרי אנרגיה כאלה ואחרים שנמדדת בעבור מטר מרובע, אלא מה למעשה מייצר אותו לקוח פרק זמן נתון שאני צריך להבחן לו את התהליך. ולכן אנחנו עובדים יותר על הצד של IP, יותר על התהליכית שאנחנו מבינים מה עושה האדם במסגרת התהליך ואיך הוא מונע ממנו, ומנגד גם מהצד הויזואלי שבו אנחנו למעשה מוודאים כמה אנרגיה זה צריך. זה שני תחומים נפרדים לגמרי שאנחנו מחברים אותם לתהליך אחד דרך האלמנט של הפתרון. וקצת להסביר על מה מדובר, למעשה השוק שלנו הוא שוק מאוד רחב, ומנגד הוא צריך להיות מאוד צר פר עסקה. זאת אומרת, אם עד היום דיברנו על עסקה של התייעלות אנרגטית כעסקה אחת, ייתכן שיהיו מספר מוטיבים בפרויקטים שנוביל, שיהיו מגוון של עסקאות. כאשר מגוון העסקאות יונע או יישקל וישוקלל בסופו של דבר על פי העסקה הפרטנית פר אותה חלק יחסי של הפעילות. ולכן אנחנו מפרקים את השוק שלנו להרבה מאוד גורמים, ולא בהכרח באים אליו בצורה הוליסטית רחבה, אלא דווקא מתמקדים בסוג מסוים של לקוחות. בכדי להתמקד בסוג מסוים של לקוחות, אנחנו באים ומבדילים בין החלק שמוביל לבין החלק שצורך. ואם ברשותכם אני אגיד את זה בשפה שלנו, אנחנו מבקשים כן להוריד את הביקוש, אבל בכדי להוריד את הביקוש, ואנחנו לא רגולטור, אנחנו גוף עסקי, צריך להביא לו כלים שהוא יבין אותי ואני אבין אותו לאורך כל התהליכים. ולכן, מה שאנחנו בעצם עושים, אנחנו מספקים לו שירות. אנחנו נותנים לו למעשה תהליך אחד שמאחד את הפעילות שלו, בין אם הוא יצטרך את המימון, שזה חלק יחסי שקיים אצלנו כקרן. אני מזמין כל אחד לפנות ולנסות לבוא אלינו, אנחנו לא רגולטור, והרמת סף שלנו מאוד נמוכה, אבל היא צריכה להיות כלכלית. וזה בדיוק מה שאנחנו מביאים ללקוח. זאת אומרת, אחד, אנחנו מאבחנים מה צריך, שתיים, אומרים, רגע, אל תיכנס לדיו דיליג'נט מול השוק והפן הכלכלי, כי מן הסתם אולי לא תצליח, אולי אתה לא עומד בתנאים. שלוש, רמת הכסף היא לא החלק היחסי של הרווח שלנו בפרויקט. כסף עולה כסף, אבל זה לא מיין ביזנס שלנו. ובעצם עוד נקודת מפתח, ופה אני אעבור למתודולוגיה קצת, במילה וחצי. אנחנו רוצים ומעוניינים לעשות פרויקטים רב-שכבתיים. יש לנו כרגע דוגמה בפרויקט שמעורבים בו בארצות הברית, ואני מקווה מאוד בטורקיה בקרוב. למעשה להפוך מספר לקוחות ללקוח אחד. מבחינתנו, אם יש לי 1,000 בתי מלון בשורה של חוף ים מסוים, לא מעניין אותי להיות רק עם בית מלון אחד, ברור שאני רוצה את כולם, אבל אני מוכן גם לתת למלונות האחרים ליהנות מהיתרון היחסי שאני מכיר ויודע ועובד עם מלונות אחרים. בין אם זה, אנחנו קוראים לזה סמארט גרידס או סמארט גרידס, אני לא נכנס לשם כרגע. אנחנו מדברים על שילוב ושיתוף של פתרונות. אני יכול להגיד לכם שכרגע אנחנו עובדים על פתרון טרמוסולרי, ופתרון גיאותרמי משולב כחלופה למתקנים של גז במתקן של כ-600 טון קירור בלב ליבה של עיירת נופש מאוד מעניינת. אז אם דיברתי על הפתרונות, אז כמובן שהדבר מתחיל בתכנון.
ותכנון, כפי שכולנו מכירים, מתחיל מדיגום, סיקור, תקראו לזה איך שאתם רוצים. אותנו לא מעניין המילה סקר אנרגיה כביזנס, אבל הוא כן מעניין אותנו, כי אנחנו רוצים להבין מה כן נוכל לעשות בפרויקט הנדון כזה או אחר, ולכן אנחנו קוראים זה אודיט. אנחנו באים ובעצם בודקים בעבורנו, בעבור הפעילות הראשונית, כדאי, לא כדאי. אם החלטנו שכדאי והגדרנו איך התהליך יעבוד, אז מגדירים את הצד הביצועי ומביאים ללקוח את זה לדיון. במידה ועברנו, יש תהליך שכולנו מכירים אותו, IVMVP או כל מיני דברים מעניינים אחרים, ובעצם באים ואומרים על פי דירוג אנרגטי כזה או אחר, אני מדגיש, אנחנו רוצים להגיע איתך לפרויקט שהתמורה שלו או היתרון שלו יבוא לידי ביטוי באלף, בית, ג' ד' שאותו נגדיר, ומן הסתם הוא לא מחויב להיות רק בחיסכון. שמע מוזר, פרויקט התייעלות אנרגטית, לא מודדים אותו רק בחיסכון? נכון, יש בהתייעלות אנרגטית היבטים, זה היה בערך 40 דקות שיחה עם זאב אתמול, שהם יכולים להיות מכל מיני כיוונים. אם זה ברמה של הובלת הפסולת החוצה מהאתר, או אם זה ברמה של הובלת האנרגיה חזרה מאמרה ממתח נמוך למתח גבוה והפסדים, וכל מיני כאלה דברים יפים ומענים, ולכן זה לא רק חיסכון באנרגיה, אלא בעצם זה תהליך כולל, שהוא מוחלט, מוגדר ומסוכם, על פי מתודולוגיה שאותה אנחנו יכולים להביא לידי ביטוי מחר בבוקר בתהליך של visual base. זאת אומרת, אנחנו נדע להביא ללקוח בסופו של יום את הצד שחתמנו עליו בעסקה מול העיניים להבנה. לא נדע להגיד לו איך זה קרה, מכאן אנחנו גם לא יודעים לבצע. זאת אומרת, הקישה היא, אם אין עניין להראות, לא קרה שום דבר, ולכן לא כדאי להיכנס לעסקה. במילים פשוטות, עסקה לא בטוחה לא תעבור. אז עוד סיבה אחת פשוטה, אנחנו לא באים ואומרים, בוא נוריד לך את כאב הראש, אלא אנחנו בעצם מחליפים לך את הראש, שמים את הראש במקומך. וזה אומר, מטרת היעד, ואני הייתי מאוד רוצה לראות בעוד מספר שנים, אותנו עושים את זה בהרבה מאוד, וחבריי ועוד גורמים נוספים ואחרים שיהנו מאותו קונספט, אנחנו באים לעשות אופטימיזציה. אנחנו רוצים למכור פרויקטים של שדרוג מתמשך. כמו שאומר תקן לניהול אנרגיה 50,001, אומר, אנחנו באים לדגום אתכם לאורך כל הזמן, אנחנו באים למצוא את מה אפשר לשפר, אנחנו באים לייצר את המניעה. ולא למנוע אותה אחרי שהיא נוצרה, אז זה עולה הרבה כסף. וכן, זה יעלה לכם כסף אם אתם לקוחות, או כן, אני מקווה שאני אעשה כסף, או אנחנו נעשה כסף, כי נמנע לכם בזבוז. וגם זה שווה כסף. וזו גישה עסקית מאוד מאוד מיוחדת, היא לא קלה, אבל היא לא גישה של משקל. היא לא בהכרח לבוא להגיד קילוואט כנגד פחות קילוואט, זה יפה, אבל זה לא העסקה שלנו, בהכרח. ואם יש לי עוד חצי דקה, מכל הטארגט שאתם רואים פה, ויש הרבה, שאם תרצו, זה under מה שאנחנו קוראים המותג sustainability, או אם תרצו עולם הירוק, או אם תרצו מחבקי עצים של פעם, או איך שלא תרצו, בסופו של דבר כולנו חיים מכל אחד מהטארגט האלה. בין אם זה יהיה ברמה של יום-יום, בין אם זה יהיה ברמה של מחר או מחרתיים, או בין אם אנחנו לא מודעים לזה. המטרה שאנחנו מגדירים בפעילות שלנו, נטו, היא אנרגיה. עכשיו תשאלו אותי מה זה אנרגיה, זו הרצאה של הרבה שעות, אבל בעיקרון, אנרגיה מבחינתנו זה תהליך שאני יודע להראות, יודע למנוע, יודע לייצר. לכן ההגדרה שלי, הטארגט שלי, שעומד מולי בגול, מה שנקרא, בלייף סייקל של הפרויקט שלי, זה להראות את התוצר, מבחינתי זה הורדת אנרגיה. מכיוון שהשקף הזה הוא כבר נכנס לקצת שיווק, אני מודה לכם, ואני מקווה שפעם הבאה יהיה קצת יותר זמן, נפתח עוד דברים. An admirable keeping to the schedule. תודה רבה. עכשיו אני, כמו איש ממשלה לשעבר, אז למדתי מהממשלה, אז כמובן באמצע הדרך אנחנו מחליפים את הקריטריונים. אז אני הולך ופונה לאיש הצפוני של הפאנל הזה, עוזי, בבקשה, עוזי זהרוני מחברת אסורג. יספר לנו על ה-out of the box שלו. תודה. תודה לזאב, תודה לכם. אני פה
בכובע של חברה שמיישמת טכנולוגיות להתייעלות אנרגיה של ציפוי לשמשות. אנחנו נתקלים יותר ויותר בתחום הזה של שימוש בזכוכית היום בבניין, ונתקלים בהמון חוסר ידע, אפילו נגיד שהוא גובל בבורות ברמת התכנון והביצוע של מבנים עתירי זכוכית. מבנה עתיר זכוכית יוצר בעצם מעין כשל מתמשך של צריך זללן אנרגיה אדיר לאורך כל חיי המבנה, ואנחנו בעצם באים ואומרים שבשיטת הרטרופיט, בשיפור יכולות הטכניות של הזכוכית בעזרת ציפוי חלונות, ניתן לשפר משמעותית את ההתנגדות הטרמית שלה ואת ההשפעה שלו על הצריכה. אם אנחנו רואים מתוך מסמך של משרד להגנה, כולם כבר אמרו את זה בטח או שמעתם, שקרוב בין 50-70% מצריכת האנרגיה במבנה ציבור הולכת על מיזוג אוויר. וחשוב מאוד לטפל במעטפת ובבידוד, כמו בעוד הרבה גורמים, אבל אנחנו נתמקד בתחום הזה, ואפשר לראות פה את הסקיילייט הזה של קניון ויצמן ואיכילוב לצורך העניין, שהוא עתיר זכוכית ומכניס בדרכו כמות עצומה של אנרגיה שהמערכת המיזוג צריכה לטפל בה. תשובה אחת, אנחנו בתחום שלנו, זה ציפויים לשמשות לחיסכון באנרגיה. מה שכולכם מכירים אולי, או רבים מכירים בשם אנטיסן והציפוי הזה על המכוניות, היום זה מוצר שהוא מאוד מקובל, יש לו היום ערכים שיכולים להימדד, ובגדול הוא מבצע סינון סלקטיבי של קרינת החום. הוא מעביר את האור הנראה ברמות שונות, הוא מונע את הסינבור, אבל הוא דוחה את החום חוצה, וזה היתרון בעצם המשמעותי שלו. עשויים, ציפויים עצמם, ניגע בזה במהירות, עשויים מפוליאסטר, ממותח. אגב, כל מה שאני מדבר מיוצר בקיבוץ חניתה, במקרה שלנו, ציפויים תוצרת ישראל. הוא מודבק ישירות על גבי הזכוכית אצלכם במבנה. לא צריך להחליף חלונות, לא צריך להחליף את הזכוכית, לא צריך להחליף לבידודיות ולכל מיני מילים נוספות, ישר על גבי הזכוכית במבנה שלכם, והשיפור הוא מיידי. ניגע בקצרה רק להבנה, אנחנו נתקלים המון בתחום הבורות שאנשים אומרים לנו, כן, כן, ה-UV הורס לנו, השמש מפריעה לנו. חשוב להבין שהקרינה של החום שבה אנחנו עוסקים היא קרינה שקופה לעין האנושית שקוראים לה אינפרה אדום. היא המרכיב העיקרי בחום. ולכן וילונות וצלונים וכל אמצעי הצלה שנמצאים פנימית לחלון אינם משנים כהוא זה לתחום, לכמות חום שנכנס לתוך המבנה. להבדיל מהצללות חיצוניות שבוודאי עושות את העבודה נהדר, אנחנו במקום שבו השמש פגעה בזכוכית, היא עוברת דרך הזכוכית והיא נכנסת אלינו אל תוך המבנה. והאחוזים הם פשוט מדהימים. ולכן אנחנו יכולים לומר בבדיחות שהתפתחות החלון העברי זה צלון, קרטון ועיתון. זה השלבים שאתה יכול לראות בחלונות של משרדי אדריכלים מפוארים או משרדים בחברות אדירות ובכל מיני בתי מלון וכל מיני פרויקטים, אנחנו פוגשים וילונות ההפעלה. אנשים חסמו את החלון שלא יראו כלום החוצה, חושך מוחלט, וניגע בזה שנייה אחת, אם הצבע הכהה, השחור של החלון הוא כל כך יעיל נגד חום, אז מדוע צובעים את גגות הבתים בלבן? יש פה איזשהו פרדוקס, וזה מראה לכם איזשהו חוסר הבנה מוחלט בתחום של האנרגיה הפשוטה, בתחום הקטן הזה, ובכל אופן ציפויים מסוגלים לדחות החוץ, הציפויים לחלון על גבי זכוכית קיימת, מסוגלים לדחות קרוב ל-50% מהאנרגיה לחימום שנכנסת פנימה, ואף יותר. זה תלוי בסוג הציפוי ובמיקום שלו. אני לוקח פה איזשהו מודל, איך מודדים את זה בעצם? יש לנו היום מודלים מתוכננים בתוכנה שמאושרת על ידי ה-Department of Energy האמריקאית ועל ידי ה-Energy Star האמריקאי, שבעצם בוחנת ונותנת האפשרות לחזות כמה יעיל הציפוי יהיה לאותו מבנה בצורת מודל. לקחנו מבנה בבית חולים מיכילוב, נתנו אותו לחברת ייעוץ חיצונית, שיעשו לה איזושהי מודליזציה בתכנית, בתוכנה שלהם, ולקחנו פה מבנה משרדים, זה פשוט להראות לכם משהו יישומי, שלכל אחד יכול אולי להגיע לזה. בית חולים מיכילוב, מבנה משרדים, סך הכל מעטפת המבנה קרוב ל-1,300 מטר מרובע חזיתות, מתוכם כ-20%, 260 מטר, אינם חלונות. וזה אנחנו מדברים על המבנה השמאלי.
נתנו לחברת הערכה מספר סוגים של ציפויים, שלכל אחד מהם ישנו דאטה שיט שיכולה להראות כמה בעצם חיסכון הוא נותן, וזה נכנס לתוך התוכנה, ואפשר לראות פה במודל. כל אחד מהם, מה המקדם הצללה שלו, מה הדחיית חום שלו. ארבעה סוגים, והמודל, והקיים, האופציה הקדמת, הייתה זכוכית שקופה ללא ציפוי שזוגגה במבנה. החלופות שהציגה חברת ההנדסה, סהרוני, הראו בניתוח של היכולות הטרמיות של הציפוי, אנחנו רואים שזכוכית, הבסיס הוא היה שאין עליו שום, כמובן שום חיסכון. אם אנחנו נבדוק את כל ארבעת החלופות הנוספות, נראה שהחזר ההשקעה פה מדובר, הוא בסדר גודל של 2.5 עד 3 שנים, שזה ממוצע כבר נמוך אפילו, והחיסכון שיגרם, החיסכון שיהיה למבנה על נושא מיזוג האוויר בלבד, יהיה כ-10% בממוצע, והחזר ההשקעה, כמו שאמרתי, הוא מהיר מאוד. זה הסיכום של המסקנות, סיכום מנהלים שהוצג למנהלי המבנה, שבמקרה פה נתנו פה את חלופה 5, תגרום להחזר השקעה מהיר מאוד, ויש פה עוד, אם אנחנו מסתכלים על ההמלצה, לסעיף התחתון, שמדבר על ששיפור מקדם ההצללה, הוא יאפשר גם להגביר את הנושא שנקרא נוחות טרמית. האנשים שיושבים ליד חלונות, או במבנים משרדים שבהם יש מערכות מיזוג מרכזיות, וקשה מאוד לעשות בלנס על כל המבנה, האנשים שליד החלונות סובלים קשות מחום, בעוד שאנשים שיושבים יותר עמוק, יושבים מסוודר לפעמים, ורואים את זה בצורה, אנחנו פוגשים את זה יום-יום, הציפוי גורם לאיזשהו בלנס על כל השטח. נושא נוסף, מחקר נוסף שעשינו בטכניון, שתי כיתות שבדקנו, שמנו באחת ציפוי, באחת לא, ונבדק על ידי מדידים של אנרגיה שבדקו את נושא הצריכה בין שתי הכיתות. ההבדל שנוצר הוא כ-35% היה חיסכון בין שתי הכיתות בהפעלת הסימולציה, בזמן ההחזר השקעה היה עמד על כשנה וחצי. הסיכום של זה הוא ש... אחר מכן שביצענו את כל המבנה והחזר ההשקעה עמד בתוך שנה היה החיסכון של כל השנה, של כל הציבור, של כל ההשקעה. עשינו עוד ניסוי בחברת חשמל, אני אלך עליו מהר, ואנחנו מראים במעלות את ההבדל, ישנם ציפויים חיצוניים ופנימיים, לכן אנחנו מראים את ההבדל ירידה של בסביבות 5 מעלות צלזיוס בתוך החדר. כשמדברים שכל מעלה שוות ערך, חברת חשמל כותבת, כל מעלה שוות ערך לכ-5% מצריכת האנרגיה. הציפויים נותנים, כמו שאמרתי, תשובה לכל הבעיות של קרינה, חום, סנבור ודהייה. אני לא אתעכב פה על אמדוקס, שזה עוד פרויקט שעשינו, נתקדם מהר. זה בניין שכולכם מכירים בדי, זה היה אתמול בערב, והבוקר הוא כבר נראה כך. אנחנו היינו רוצים כמובן, אבל לא הצלחנו, אנחנו מקווים שזה יהיה בהמשך. לסיכום, אני רק רוצה לומר שחשוב להתקין נכון. אם מתקינים ציפויים נכון, התוצאות יוצאות יפות מאוד. ואם אנחנו מסכמים, הציפויים של אנטיסן הם אלמנט מהיר לביצוע עם החזר השקעה זריז של כ-2. יש לו עוד אלמנט חשוב שאני מדבר איתו על נושא של המיגון, סתם לסבר את האוזן. כולנו עברנו בשבועיים האחרונים חוויה של מלחמה, סוג של... אנחנו נמצאים כרגע בתהליך של ציפויים, של ציפויים מגן לשמשות. על מרכזים רפואיים במרכז הארץ, שמשרד הבריאות הוציא אותו לפועל, של כ-100,000 מטר, שכולל, יבוא גם על בית חולים באילת, שאנחנו הצלחנו, ציפוי מגן הם ציפוי שקוף, שמודבק על הזכוכית, הצלחנו לסוף סוף לחבר את משרד הבריאות ומשרד הביטחון, ולומר, חבר'ה, באותו מהלך של ציפוי, שכבר אנחנו נמצאים על השמשות, ישנם ציפויים היברידיים, שמשלבים ציפוי ביטחון עם ציפוי סולארי, שיהפכו את ההוצאה האדירה הזו של ציפויים למגן, כבר להשקעה כלכלית, שתחזיר את הציפוי, את ההשקעה העצומה בציפויים, ומשרד הבריאות הרים את הכפפה, והוסיף כסף וצבע כסף מיוחד, שכך שכל השמשות, בכל בתי החולים שפונות לכיווני השמש, זאת אומרת מזרח, דרום ומערב, יקבלו ציפוי משולב אנטיסן. תודה רבה לכולכם. תודה רבה לעוזי. באמת, לא עובדה שמצפים את מחוץ למבנה, אין ספק, זה פתרון out of the box. עכשיו אני מתכבד להזמין את מר אלכס ציצלסקי מקיבוץ לוטן. קודם כל,
רגע אחד, אני חייב לעשות קצת פרומושן לקיבוץ לוטן. אלכס וקולגה שלו, מיכאל, באו אליי לפני מספר שנים כשהייתי באגף לניהום משאבי תשתית, ובאו אליי עם הסיפור של שלושת החזירונים הקטנים, כל אחד בונה בית. הם הביאו לי בית מקש ואמרו לי, אנחנו מבטיחים לך שהוא לא ייפול. לא האמנתי, הלכתי לראות בקיבוץ לוטן ונשרפתי, ובאמת מקום מהמם, דבר מעניין, ולא משנה מה יגיד לך פה, מה יגיד לכם פה, חייבים ללכת לראות. בבקשה. תודה רבה. You already mentioned Shakespeare, so we'll mention another famous Brit, Monty Python, and now for something completely different. Very good. So my name is Alex Seselsky, Director of Research and Development at Kibbutz Lotan's Center for Creative Ecology. Not this one, a different presentation, please. We've been working on sustainable, we're an education institution focused on teaching practical engineering. We've been working on sustainable systems development since 1995, and I wish to express my thanks to the gratitude to the Jewish National Fund for their contribution in our research project, which I'm going to show you if we get the presentation up. What I'm going to show you has to do with energy efficient building systems, but most importantly is that when you build, you're going to be seeing buildings built from mud and, should I give you a hand here, finding the correct presentation? Try that, no, it starts with 20, the word Lotan was in it, and you had it on the, I have it, yes. No, go down to the folder, 2012, continue. Thank you, thank you. What you'll be seeing are buildings built actually from materials, renewable materials, straw and mud, but the thermodynamics when it comes to concrete and styrofoam are the same. But this is the experimentation that we've been doing. Yeah. And as Zev said, you're invited to come and visit the facilities themselves. The goal of the Center for Creative Ecology Research and Development is to find the most efficient energy designs and sustainable materials for building to be built specifically in the southern Arava region. So today's presentation, I'll describe to you our particular climate, show you the buildings we've constructed, and why insulation and excellent window systems are necessary for realizing these savings, and the conclusions when it comes to utilizing this research for developing building systems that are appropriate specifically for this region. So the climate, if it's cold now, come back in the summer, you'll notice an extreme difference between our environment and the rest of the Negev. The temperatures measured at Stable Care in the upper Negev, Negev highlands, are between 26 and 28 degrees Celsius in the summer. But here in the southern Arava, in Eilat, we have average August temperatures that are significantly higher, 32 to 34 degrees. So in this graph, we see temperatures in Stable Care and Lotan. Let me get this right, Stable Care and Lotan. And we see here the monthly maximum and minimum exterior air temperatures during the monitoring periods between November 2010 and October 2011. And the point of this is to show that although we could, of course, air condition or heat all year long, if our goal is to use the exterior temperatures to our benefit, how can we do so? Well, in the wintertime, in Stable Care and in Lotan, we definitely need to heat. And in both cases, using proper window placement and insulated windows, we're able to heat the buildings to this thermal comfort zone between 20 and 25 degrees, where the majority of people feel comfortable inside. But the problem is that in the summertime, in Stable Care, well, they don't have a problem. Hot during the day, cool at night, they're able to ventilate their buildings and cool the mass. While in Lotan, the temperatures remain very hot during the day and the night, so we cannot use nighttime ventilation for cooling the buildings.
This is an aerial view of the ECHO campus, the 10 dormitory units. Each unit has an area of 20 square meters, and two ECHO volunteers lived in each one. We've compared this work with concrete buildings, prefab buildings that were built according to the codes at that time for insulation, et cetera. They have 20 centimeter thick walls and some amount of insulation on the roofs and on top. Two volunteers lived inside of those. Meanwhile, compared to them are our dome buildings with 50 centimeters of straw bale insulation, about equal to 25, 30 centimeters of styrofoam, and covered inside and out with earth plasters. So that earth plaster is important. It buffers the change of the temperatures, that is, retains heat in the winter, and when cooled, it will absorb heat in the summer. The ultra-thick insulation was chosen so that in the winter, the heated interior would remain warm efficiently. And in the hot summer days, we're going to reduce to a minimum the transfer of heat from the outside to the inside. There are two south-facing windows, 10% of the floor area, which is sufficient for heating up these buildings completely in the winter, as I'll show you. These units were built by ECHO volunteers trained during the construction process. And the particular methodology uses very little steel or and concrete. Architect Jennifer Golding of Ben-Gurion University researched the behavior of these straw-insulated buildings and compared their performance to the standard concrete units under controlled conditions, that is, shuttered windows and no residents. And at the set point temperature of 26 degrees, the domes used half the amount of energy needed to cool them than the standard concrete units. Well, what happens when you actually live in them? We've completed now a year of monitoring the electricity use of the occupied ECHO campus units, as well as the standard concrete housing units. In both cases, the residents decided for themselves what temperatures they want within that. They chose automatically to be inside that thermal comfort zone, and they choose themselves when to heat and operate the cooling systems themselves. So here's the comparison. This is just the energy used for heating and cooling, and you'll see here the temperature. The external temperatures to give you an idea of what season we're in and the correlation between energy use and the seasons. The red bars are the standard units, the blue bars, the ECHO campus units. And we see in the wintertime that the standard units, of course, needed heating. They're freezing in the winter, the concrete units. The ECHO campus needed no energy whatsoever. It was heated completely from sunlight because that temperature, the heat, was retained inside from the insulation. In the summertime, the insulated campus units needed less than energy to cool them than the standard units for a number of reasons. First is the thick insulation. Second, of course, I mentioned the mass that's inside to help buffer the change of temperatures. And third is that the windows themselves are highly insulated and they help to reduce the heat transfer themselves. So together, they allow the domes to cool down quicker and stay cool longer and while consuming less energy. So that numerically, the energy savings in the winter was 100%. In the summertime, about half. And altogether, year-wide, we're able to realize a 67% decrease of energy use because the buildings were built properly in relationship to regular standard housing. So in summary, winter heating can be supplied by solar gain or very little electricity, as long as the buildings has a complete envelope that is superbly insulated. In the summertime, the significant savings in electricity consumption by air conditioners was a function of the mass, the insulation, the placement and utilization of the window systems. All that together, we can do the same thing on standard housing using standard materials if they are properly designed and constructed. The last point is today we're putting up a solar panel system to now power the entire facility. It's trivial to put up large systems and say we're energy neutral, but here is what we did. We planned the photovoltaic system based on the measured electricity we used. So a 3.5 kilowatt peak system is all we would need to match the ECHO campus's yearly consumption and to call it net energy neutral. A 5.5 kilowatt peak system would be enough to match the highest measured monthly consumption. We're taking a step forward.
If maximum consumption of all domes, that is, running of all the air conditioning, was done on all days in the summer, we would need a 9.5 kilowatt peak system. That's a 50 square meter unit. And that 50 square meters of rooftop would be able to cool down over 200 square meters of energy efficient facilities. So putting all three things together, we've made a correlation between energy efficient homes, which save electricity, and the savings of space needed for rooftops or on land in order to produce renewable energy for these buildings. In this region with an extreme climate and a concern about protecting nature while doubling its population, this research presents a win-win paradigm that we suggest should become public policy for development. Thank you very much. גם תודה רבה על העמידה בזמנים, ו-definitely out of the box, definitely out of the box. אני מתכבד להזמין, עכשיו שיניתי את הקריטריונים עוד פעם למי אני מזמין, עכשיו אני מזמין את הבן אדם האחרון שהולך לדבר, ואני מזמין את אופר קרן מנידן, שיקרר אותנו ויחמם את ליבנו. תודה רבה. הדבר הכי חשוב במבנה כדי שהוא יהיה ירוק זה מונה חשמל. אנחנו צריכים לראות כל הזמן את צריכת האנרגיה שלנו. אם אנחנו רואים, אנחנו מבינים ואנחנו יכולים להתקדם. הגשתי פוסט שאמר שהאלטרנטיבה האמיתית לאנרגיות אלטרנטיביות זאת ההתייעלות באנרגיה. נשאלת השאלה מה היה קודם. האם אנחנו באמת צריכים, כדי להגיע ל-5% של אנרגיות מתחדשות, להמשיך לצרוך כמו שאנחנו צורכים היום ולייצר 5% מאנרגיה מתחדשת, או להוריד שליש בצריכה ופתאום החמש יהפוך להיות 7.5? הרבה יותר פשוט, הרבה יותר קל והרבה יותר מעשי, ואני אנסה להסביר איך אנחנו עושים את זה. בעיקרון, הדילמה היא האם אנחנו צריכים לייצר, ולא משנה כמה זה יעיל, או פשוט לחסוך. כל הפטנטים של הרשת החכמה הם איפשהו, סיוון תנשמי, הם איפשהו גימיק, שאנחנו אומרים, רגע, למה אנחנו בכלל מביאים חשמל? למה אנחנו לא מצליחים לייצר את הדברים קצת אחרת ולעשות את הדברים קצת אחרת? וזה מה שאני מנסה להסביר בעשר דקות הקרובות. אתם רואים את הילדים שמבואסים מהמשחק של מכבי? מכבי הפסידו. על מה הילדים מסתכלים? לאן העיניים שלהם מופנות? ללוח התוצאות, למונה החשמל, הם לא הצליחו להגשים את היעדים. עכשיו, בהתייעלות באנרגיה יש 4 סיבות שאנחנו לא מצליחים. והראשון זה היעדר ידע. אנחנו פשוט לא מבינים את חוקי הבסיס, שאם אנחנו רוצים לקרר אזור ואין לו דלת, אנחנו לעולם לא נצליח. שהלימודים בכיתה שדולקים בפלורוסנטים פחות מוצלחת, שהתלמידים, חוויית הלימודים שלהם היא פחות טובה, וכששמנו הבן אדם לעבוד כל החיים שלו במקלט או באיזשהו מוקד שאין לו בכלל חלונות, הבן אדם מעשן. אנחנו מפסידים משהו באנרגיות. אנחנו מעדיפים ציוד שעובד. כבר יש לי מקרר, למה לי לקנות חדש? כבר יש לי איזושהי מכונת כביסה, כבר לא משנה כמה היא תעלה בתיקונים, יש לי, אז אני מעדיף אותה במקום ללכת ולעשות עוד פעם את השיעורים ולראות אולי כדאי לי משהו אחר. ואז אנחנו מגיעים לבעיה של המינוף הפיננסי שדיברו עליו כאן. יש מספיק כסף, פשוט צריך לבוא, לשים תוכנית עסקית מסודרת, ואפשר לקבל מימון לכל דבר. ופה היתרון הגדול של החברות הפוטו-וולטאיות, הגיעו עם תוכנית עסקית מסודרת ודרך למימון. ואז פרצו את השוק. כל פרויקט של התייעלות באנרגיה מחזיר את עצמו תוך 2 שנים, אם הוא מאוד בעייתי 3 שנים, לא 6 ולא 20. והבעיה האחרונה שלנו היא ניהול. אנחנו מדברים על תהליך התייעלות ותהליך צריך לנהל, ומה לעשות, אנחנו לא הכי טובים בזה. כדי לשרוד ולא להיות כמו הדינוזאורים, אנחנו חייבים לנהל את משאבי האנרגיה. אומר, אם יש לנו בית ספר, הדבר הכי חשוב מבחינת ההתייעלות, שאנחנו כל בוקר נקבל את חשבון החשמל שלו. וברגע שאנחנו מקבלים כל בוקר את חשבון החשמל שלו, אנחנו יכולים לעשות דברים מאוד מרחיקי לכת.
עכשיו, חשמל זה דבר שקל למדוד, שמים עוד אנטנה קטנה והדברים מגיעים אלינו לכיס. בית ספר אלון באילת, זה בית ספר מכובד, בית ספר תיכון גדול, שצורך 140 קילוואט כל שעה בזמן שהוא עובד. כאשר אנחנו רואים שזו צריכה היא קבועה, אנחנו כבר אומרים יש פה איזושהי בעיה. הצריכה היומית שלו היא 3,200 קילוואט, מי שרואה למטה, שזה פחות או יותר תפוקה של 6 מערכות פוטו-וולטאיות גדולות של 50 קילוואט, כל התפוקה שלהם צריכה של בית ספר. כשאנחנו מתחילים לראות שיני מסור, אנחנו אומרים, רגע, רגע, יש פה איזושהי בעיה, משהו לא לגמרי נראה לנו, וזה בכלל שבת, 3,000 קילוואט, סביר להניח שלא לימדו באותו יום. שלחנו בשמונה בבוקר את איש המיזוג, אתם רואים שבשמונה בבוקר הצריכה ירדה? הוא שינה משהו בטמפרטורות. ונשארנו יום אחרי זה עם 900 קילוואט ליום עבודה. זאת אומרת, ירדנו מ-3,000 ל-900. הבוקר הצלחנו. מצאנו את האכזר הזה שלקח לנו את ה-40 קילוואט לכל אורך היום, וגם הוא כבר לא יהיה. זאת אומרת, אנחנו יודעים לעשות דיאטה, כאשר יש לנו את המשקל שאנחנו יכולים לעמוד עליו כל בוקר ולראות אם הצעדים שלנו הם נכונים, אם אנחנו בכיוון. בית ספר אחר, אנחנו מסתכלים עכשיו רק על המיזוג. עד שלא ניערו את אב הבית ואת מנהלת בית ספר, ואמרו, רבותיי, אנחנו כבר מדברים על חודש נובמבר, והטמפרטורות באילת, אפשר לראות את זה בגרף הקודם, הטמפרטורות באילת, זה הקו הירוק, הן לא הרבה מעבר ל-25 מעלות, לא חייבים מיזוג. לא חייבים, השורה הראשונה מראה את העלות היומית בקילובטים. לא חייבים 1,600, 1,700 קילובט על המזגן כל יום. אז הוא אמר נכון, וירד לחצי. עכשיו הוא אומר, אני מפעיל את זה רק בשביל המחלקת חינוך, כי יש לנו איזושהי בעיה באולם ספורט, בסדר, נפתור אותה. אבל הצריכה המהותית שהייתה נעלמה. רק על ידי זה שאנחנו מנהלים ברמה יומית. הבעיה הכי גדולה שלנו באנרגיה, בזורמים, שאנחנו קודם צורכים אותם ואז מגיע חשבון החשמל. כשאנחנו רוצים לקנות מדפסות או רכב חדש, אנחנו קודם בוחרים אותו, אחר כך אנחנו מזמינים אותו, ורק בסוף אנחנו משתמשים ונהנים בו. בחשמל זה הפוך. יש עוד שבוע אחרי זה. סליחה. הדיאטה לקחה 3 שבועות. ירדנו מ-1,800 ליום ל-800, 500, 300, 200. החבר'ה משתפים פעולה. זה נדיר. זה אומר שכל המערכת העירונית תומכת בתהליך, ופה יש לנו תכף משהו להסביר על זה. התהליך של התייעלות צריך להיות אותו רונדל שאנחנו מכירים בכל תהליך שאנחנו רוצים לעשות, וזה לא משנה אם זה קייזן, סיקס סיגמה, לין, כולם עובדים אותו דבר. תייצרו מחויבות, תמצאו מישהו שיכול להוביל, לנהל את המשאב, תמדדו, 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 תציגו את התוצאות וישר תמצאו יעדים חדשים. מדידת אנרגיה לא עומדת בזכות עצמה, היא צריכה כמה דברים שיחזיקו אותה. פעם אחת, אם אני רוצה להעמיד עליה עוד איזשהו תהליך התייעלות גדול, אני צריך שיהיה לי שני דברים מהותיים. אחד, זה יעדים, שהנהלת העיר תחליט מה היעד. כרגע אנחנו מדברים בעיריית אילת על 10% התייעלות, על בסיס הציוד הקיים, עוד לפני שאנחנו מחליפים את הצ'ילרים, עוד לפני שאנחנו מחליפים את הדברים, רק מזה שיפעילו מתי שצריך ורק מתי שצריך. כל היתר שלא יעבוד. ודבר שני שאנחנו צריכים, זה מנהל משאבי אנרגיה. יואל הרשקוביץ שיושב פה, החליף את הכובע שלו מממונה האנרגיה העירוני למנהל המשאב. הוא מרגיש שהכסף יוצא מהכיס שלו. וברגע שזה כבר לא other people money, ומתחילים לחבר את המנהלות בתי ספר ואומרים, אתם תקבלו משהו מהחיסכון ויצא לכם משהו מזה, פתאום קורה משהו אחר לגמרי, שההצלחה הכי גדולה, שצביה שעובדת עם יואל, ירדה בחשבון חשמל אצלה בבית בשליש. היא הבינה את חוקי המשחק. היא הבינה את חוקי המשחק. זאת אומרת שכל תושב באילת יכול לעשות עוד תהליך הרבה יותר גדול כתוצאה מזה שהוא ייחשף לתהליך שאנחנו מובילים כאן.
מחירי החשמל רק עולים. מאז המשבר בגז אנחנו צופים שיעלו, ואם אנחנו לא נשים לב לזה, אז גם יום אחד ייגמר לנו הגז. והסיסמה שלנו היא שיש לנו שתי אפשרויות, או יותר חשמל או פחות עמל. שני הדברים האלה, ואנחנו צריכים למצוא את עצמנו בתוך הסיפור הזה. לפעמים אפשר ליהנות מלחבות את האור. לקחנו אתמול קבוצה של ילדים לכנס. יש כאן נוער שינוי, נוער שרוצה לעשות איזשהו שינוי, שרוצה להגיע לגיל 50 ועוד יישאר קצת סולר על כדור הארץ. אנחנו רוצים לראות איך אנחנו רותמים את כולם לעשייה לטובת תהליך הרבה יותר גדול מאשר עוד שני בתי ספר שקיבלו פאנלים פוטו-וולטאים על הגג. אנחנו מחפשים איזושהי דוגמה אישית, איזשהו מישהו שיוביל תהליך מאוד מהותי של התייעלות באנרגיה, והמסר האחרון שלנו הוא שכולם צריכים לפעול לאותה מטרה. חלקכם נחשף לתמונה הזאת, המלחמה של האמריקאים מול היפנים. פה לא רחוק, יש את הפסל של אילת. אלוף עדן נפטר לפני חודשיים, הוא על העמוד למעלה. יש בן אדם אחד שעוזר עם יד אחת להחזיק אותו על העמוד, ויש כמה אנשים שעומדים ונותנים עצות. ככה אנחנו נראים באופן כללי. כאשר אנחנו רוצים לייצר התייעלות באנרגיה, אנחנו צריכים לגרום לזה שכולם יהיו מכוונים לאותה מטרה. כי ברגע שמנהל הבית ספר או אב בית יגיד, זה לא יעבוד, חבל על ההתקנה, זה לא יעבוד. זה ברור לנו לחלוטין. אז אמרתי שאנחנו מנסים להוביל תהליך שיכולים לבחור אם אנחנו הולכים לכיוון של יותר חשמל או פחות עמל, והדרך עוד ארוכה. אז תפיסה שלנו היא שניתן לנקות שליש על התנהגות טובה. קודם כל, שוב, תודה רבה לאופר, תודה רבה לכל הפאנליסטים שלנו ולכם שבאתם להאזין. באמת הנושא של ההתייעלות זה דבר שאפשר לדבר עליו הרבה. יש הרבה פרדיגמות שצריכים לתקוף אותם, לשנות אותם ולחשוב בהחלט מחוץ לקופסה. ואם אנחנו נצליח, אז אולי אפילו יותר משליש על התנהגות טובה נקבל. תודה רבה לכולכם, ונסיעה טובה חזרה לאן שאתם מגיעים.